אז הראשונה זאת פארי בו שיש בעלוקי, וזה נקרא, אני מכירה איזו אישה. אני מכירה איזו אישה, לתשוקותיה זו כנפיים, אבל הפחד והבושה הקפיאו לה את הרגליים. אני מכירה איזו אישה שבפינת ביתה קט, במטבחה, בלחישה, בין הסירים והמחבת, מזמזמת שיר געגוע, מבטה בודד וקר. את עקבותיה בלב נגוע היא טומנת במחר. אני מכירה אישה אחת שאומרת שהיא מתחרטת על פירורי חיבה מפעם ועל אלה שעודה מלקטת. ואישה לעצמה ממלמלת, הבית הזה סוגר אליי, ומיד נרתעת ושואלת, אבל מה יהיה על ילדיי? אישה אחת הרת כאב, מארסלת צער בין ידיה. אישה שנשבר לה הלב ואין לה די חלב בשדיה. אישה חיה עם העוני בתוך דמעתה נרדמת. היא תוהה אחת כמוני על איזה חטא היא משלמת. אישה מסתירה פצעיה, אישה צוררת את כאבה, שלא יגידו עליה אלה, הו מסכנת, עלובה. אישה אחת בתוך ביתה מתקרבת בכל יום אל מותה.